כשאני חוקר איזשהו נושא, אז... הייתי, אני שואל את אותו שאלה, וזה בסדר גמור. הוא שואל, וזהו, בלי להסתמך. כן, נו. כשאני חוקר איזשהו נושא, אז כל מסקנה וכל תהליך שאני עובר הוא יחסי, הוא לא מחויב. אז בעצם יש שתי דרכים. דרך אחת זה להגיד, המסקנה שלי לא מחויבת, והנושא נסרק. שתי דרכים למה? שתי דרכים... מה אתה רוצה, תגידי? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה שאני אומר זה, בכל חקירה... מה בסוף? מה הבעיה בסוף? הן לא מחויבות. שלי? הן בעצם. שלי. שלי? שלך. שלי, זה סגנון ביטוי. נו. לא, אז תדייק, תדבר על עצמך, לא עליי. נו. כשאני חוקר, אז כל המסקנות שלי הן לא מחויבות. אני... אתה בטוח? אני לא יודע. ואת זה עצמו, אתה בטוח בזה? אני לא יכול לחייב אותן. אתה לא יכול? אבל את זה... אוקיי, אוקיי, נו, אז... זה לופ אינסופי. נו, אוקיי, אז... ואני אמשיך, אז איך אני יכול לחקור את המציאות היחסית? אפילו נגיד שאני אומר שהסבל נגרם מרצון וטוב ורע, זה שני קצוות, כל הדברים האלה הם יחסיים. אז מה השאלה? אותה, מה השאלה? אם אני רוצה את המוחלט, האם יש טעם בחקירה כזו? מה אתה חושב? אם אתה רוצה את המוחלט, האם יש טעם בחקירה? האם יש טעם באמת יחסית? כאילו, להבין מה יותר אמיתי ממה. עכשיו אתה מבין כמה שאלה זאת פרקטית? זאת לא שאלה פרקטית, למרות שהיא שאלה חשובה, אבל היא לא שאלה פרקטית. נכון? אני רוצה לדעת אם כדאי לי לשחרר הכל, או שכדאי לי... אני רק מראה לאנשים שזה לא באמת הייתה שאלה פרקטית. למה? כי היא לא קשורה לפרקטיקה, זו שאלה פילוסופית, שאלה... אני יכול... בוא נגיד, כשבן אדם אומר שזו שאלה פרקטית, רוב האנשים חושבים שהוא מתכוון לשאלה אחרת. אני יכול או לשחרר... איך בוא נמדע ההון הזה? אני יכול... כמו היה אחד תמר, אני רוצה להתחיל למאי, מה אני צריך להגיד לה? זה הכל, זו שאלה פרקטית. תקשיב, אני רוצה... לא, אני הולך להתקבל לעבודה, מה להגיד לבוס? זו שאלה פרקטית. זה פרקטית, מבחינתי זה או לשחרר, או להתחיל לחקור את המציאות היחסית. ולראות לאן זה יגיע. לשחרר, מציאות היחסית. לשחרר אמונה, לזרוק אמונות, או... בוא נתחיל מהתחלה, אתה חוקר, עד כאן זה בסדר? כן. למה אתה חוקר? מה אתה רוצה? להבין את המציאות. אוקיי, באופן יחסי או באופן מוחלט? מוחלט. אוקיי, עכשיו מה השאלה? האם יש טעם בלהבין את המציאות בצורה יחסית? מה זה משנה? אתה חושב שאין טעם? אני לא יודע אם יש טעם או אין טעם. אז למה אתה מחפש רק טעם מוחלט? אם אתה לא יודע אם יש צריך טעם מוחלט או את היחסי? אני רוצה טעם מוחלט, אני לא יודע... למה? אבל אתה לא יודע אם כדאי יחסי או מוחלט. למה אני לא יודע אם כדאי לחקור את... מה? אני לא יודע אם כדאי לחקור את היחסי כדי להגיע למוחלט. מה אתה רוצה? מה אכפת לך מה כדאי? מה אתה רוצה? אוקיי, אז מה אכפת לך מה קורה ביחסי? אתה רוצה את המוחלט? זה הצעה שלך, הצעה שלך היא לחקור. זרוק את ההצעה שלי, מה אתה רוצה? אתה רוצה להגיע למוחלט? יפה, מה השאלה עכשיו? האם יש טעם לחקור מה יותר אמיתי ממה ברמה היחסית כדי להבין את המוחלט בסופו של דבר? מה אתה חושב? יש לך דרך אחרת? זהו, שאין לי דרך אחרת מצד אחד, מצד שני זה לא עוזר, כי אני בתוך היחסי. אוקיי. זה שקרים עדיין. אוקיי, רגע, בוא נראה. אתה אומר, אתם מבינים את השאלה שלו, הוא שואל, מהות השאלה שלו, זה שהוא לא יכול, הוא חושב, שהוא לא יכול להגיע לתשובות מוחלטות באמצעות חקירה אינטלקטואלית. כי חקירה אינטלקטואלית זה תמיד תשובות יחסיות, ואז הוא אומר, אני אף פעם לא יכול להגיע לתשובה מוחלטת. זה בעצם מהות השאלה שלו. שהוא שואל אותה כבר המון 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 זמן. אני יכול לתת תשובה? מה זה תשובה? למה? הוא רוצה להיות בטוח במשהו ב-100%. יש לי בחירה, אין לי בחירה, 100%. אבל הוא מבין שכל דבר שהוא ישאל, הוא תמיד יגיע רק לתשובות יחסיות שאפשר להפוך אותן. אני אתן לו תשובה. אבל דרך היחסי אפשר להגיע? אבל איך? אבל כל דבר יחסי יש לו היתוך. רגע, מה אתה אומר? אני אומר שבשכל הוא לא יכול להגיע לתשובה ב-100%. הוא יכול, אבל בעזרת השכל, להיות בתהליך מסוים אינטלקטואלי שבסוף, התהליך הזה ישבור את המחסום? איך אתה יודע? אולי לא ישבור, אולי זה לנצח. אני רגע, התשובה שלך למה דומה התשובה שלך? זה כמו שמישהו, אני אומר לו, תקשיב, אתה צריך לצאת מכדור הארץ, לצאת מהיקום. זאת אומרת, אבל איך אני אצא מהיקום? אני אומר, תקשיב, תיסע מהר מאוד, ואחרי, כשתתרחק, יישבר המחסום, ואז תצא מהיקום. אי אפשר לצאת מהיקום, כי אם אתה תפנה ימין או שמאל, אתה עדיין ביקום. מי אמר לך שבסוף זה נשבר המחסום? אולי בסוף זה ממשיך עוד? מה זה מי אמר לי? אני יודע שזה ככה. איך אתה יודע? אני יודע. מה? אני יודע. איך אתה יודע? איך אתה יודע? לא יודע איך אני יודע. אתה פשוט יודע? הוא פשוט לא יודע. מה זה לא? זה מאוד לא דעתי. אתה לא תאמין לי. אתה לא תאמין לי. כן, בדיוק. אוקיי, אז תקשיב, יש משהו יותר פשוט. תסתכל על השולחן הזה כל היום,
אני אומר לך שאחרי שימאס לך, אם תמשיך להסתכל עליו, בסוף ישבר המחסום, מה שאתה רוצה יקרה. עכשיו אתה יכול להגיד לך עוד דבר, תאמין לי. למרות שמה שאני אומר, זה אולי אפילו יותר הגיוני. כי לפה אין היפוכים, שם אתה אומר, רגע, אתה אומר, יש תמיד היפוך. טוב, הבנתם את השאלה שלו, הוא אומר איך אפשר להגיע לאמת מוחלטת באמצעות חיפוש יחסי. זה מהות השאלה. השאלה ברורה? כן. אתה מבין את השאלה? הוא שואל איך אפשר להגיע לאמת מוחלטת באמצעות חיפוש במושגים יחסיים. אבל הוא איך יכול לחזן את ההיפוכים? מה אכפת לך? אבל מה זה עוזר ההיפוכים? כל היפוך יש לו היפוך, כל היפוך יש לו היפוך, כל היפוך יש לו היפוך. אבל גם זה אמונה, אבל גם להגיד אני מאבד את האמונה בשכל, גם זה אמונה. לא, זה אין אמונה, זה... זה לא שהשכל זה לא נכון, זה שהכל נכון. אבל הוא אומר איך בסוף זה אמור לעבוד, בסוף בכל מקרה זה... בסוף בכל מקרה זה היפוכים. בסוף, גם אם אני בטוח שזה לא נכון, גם זה בטוח. הוא אומר, למה שבסוף יהיה שינוי? למה שיהיה שינוי? נכון, הבנתי את השאלה שלך? כן. יפה, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? אתה מוחלט. אתה מוחלט, אוקיי, רוצה אתה מוחלט. עכשיו, מה אתה חושב? מה האלטרנטיבות שלך? אתה במוחלט? לא. אולי כן, ואתה לא יודע. לא יודע, לא יודע. אוקיי, בסדר, זה בטוח שלא. פה שאתה מוחלט, אולי כן, אולי אתה כן, ואתה לא יודע. אבל בוא נניח שאתה לא. בוא נניח שאתה לא. בסדר, מבחינתי אני רוצה להשתחרר מסבל. אה, זה לא קשור למוחלט. אתה דיברת על אמת מוחלטת. עכשיו יש לי שאלה, מה אתה יודע, איזה דרכים יש לך כדי להגיע לאמת המוחלטת? מה אתה יודע? לא יודע, אין לי דרכים. אתה אמרת, או שאין דרכים? לא יודע מה הדרך. אתה חושב שיש דרך? אני כלים יחסיים. מה אתה חושב? תקשיב, אתה הגדרת הגדרה. אני רוצה להגיע להבנה מוחלטת של המציאות. נגיד שזאת ההגדרה. עכשיו, מה אתה יודע, מה אתה יכול לעשות בנושא? לסלק את השקרים שאני יכול לזהור. אבל אמרת שזה לא עוזר, כי זה עוד פעם אתה רק מחליף שקרים בשקרים. לא יודע, אולי לסלק שקר זה לא שאני בונה איזה חוקר ובונה איזשהו תהליך עם מסקנות, אלא פשוט מסלק את מה שאני... אבל כשאתה מסלק, אז אתה מקבל משהו אחר. לא, העניין הוא גם כשאני מסלק, זה לא מחויב שזה שקר, אז אני לא יכול לסלק. נכון, אז מה עשינו? אז מה אתה מציע באמת? לא יודע. אני שואל אותך, אני לא יודע. אני מציע שמה שאתה לא בטוח, אל תגיד שאתה בטוח. אוקיי. ואז יפתוח את כל הבעיות. מה אתה אומר? איך אני יודע שאני לא בטוח? אתה לא צריך לדעת. תבדוק. אם אני לא בטוח, זה כאילו מחויב שאני לא בטוח. אם אני אומר שאני לא בטוח, אתה בטוח בזה? אני לא יודע מה, אתה בטוח בזה? גם לא. אין לי מושג, אתה בטוח בזה? לא יודע. אז תגיד שאתה לא יודע. גם לא יודע, זה מחייב משהו. תגיד, בוא אני אקצר לך, תקשיב. אם אתה בטוח שתהליך אינטלקטואלי של חיפוש יחסי לא מביא אותך למוחלט, תפסיק אותו. אני לא יודע. אז אני לדוגמה יודע שחיפוש יחסי אינטלקטואלי לא מביא אותך למוחלט, ולכן הפסקתי אותו. אני בטוח בזה ב-100%. אני יודע ב-100%, שאם אני מחפש את המוחלט באמצעות השכל, זה לא מביא אותי למוחלט. איך אתה יודע? ניסיתי עד הסוף, ניסיתי. ואם היית ממשיך עוד קצת? אבל לא יכולתי. ניסיתי עד שאני לא יכול יותר. איך אתה יודע שאתה לא יכול יותר? וגם מה זה שונה ממה שאני אמרתי? זה מה שאני מרגיש. מה זה שונה ממה שאני אמרתי? אני אמר שזה שונה. אני אסביר לך במה זה שונה. כי אתה אמרת לו, תקשיב, תעשה את זה ובסוף זה יקרה. אני לא אומר לו תעשה את זה ובסוף זה יקרה, אני אומר לו תקשיב, אם אתה חושב שזה לא יעבוד, אז אל תעשה את זה ותפסיק לבלבל את המוח. ואני אומר לו תהיה, אני לא אומר לו תקשיב, תעשה את זה עד שזה יעבוד. אני אומר לו תקשיב, אני לא אומר לך מה לעשות, אני רק אומר לך שאם אתה באמת משוכנע כמוני, כי אני השתכנעתי שזה לא עוזב, שזה לא עובד, ואז עזרתי. עכשיו, האם אתה באמת משוכנע שהחיפוש האינטלקטואלי לא יביא אותך למוחלט? אם כן, אז תפסיק לחפש אותו. ואז בעצם הגעת למוחלט, כי הגעת ל... כי להגיד, כי אתה מבין מה משמעות האמירה שלך? אתה אומר, כל חיפוש יחסי לא יביא אותי למוחלט. מה הדבר שאתה הכי בטוח בו בחיים שלך במשפט הזה? לא. אז מה הדבר? כי אם כן, זה עצמו, אני בטוח יותר מכל במה שאמרת. אמרת שכל דבר שכלי, יחסי לא יביא אותך למוחלט. זה עצמו הבנה מוחלטת. כן. וזה עצמו הלא יודע.
שאלתי, אמרתי שאני בטוח בזה. שאלתי, אני... ולמה שאלת? כי ככה זה מרגיש. כי עוד לא בדקת על הסוף. כי עוד לא בדקת. נכון? אולי הבדיקה זה תהליך אינטלקטואלי. ומה רצית, האישור ממנה? רגע, רגע, מה? לא, הוא רצה שאני אנסה להציל אותו. ואני החזרתי את האחרות אליו, אמרתי לו, אתה צריך להמשיך לבדוק. מה את אומרת? הבדיקה הזאת זה תהליך אינטלקטואלי ש... אולי הבדיקה הזאת זה תהליך אינטלקטואלי שהוא מחויב בשביל להגיע להם את המוחלטת. זאת אומרת, כי אתה בדקת, אבל הוא שואל שאלה, הוא אומר, אבל איך ייתכן שבאמצעות תהליך שכלי יחסי אני אגיע למשהו מוחלט? עובדה שאתה הגעת. ואני טוען שהוא צודק בשאלה, שבאמת תהליך שכלי יחסי לא יכול להביא אותך למוחלט. זה מחויב, מה שאתה אומר? כן. אז כן. מצאנו אותו מחויב. נכון. אבל אתה לא מצאת אותו. אתה צריך להשתכנע שמה שאמרתי עכשיו זה נכון. אבל כולם פה עושים תהליך שכלי. אתה מדבר תגיד זה. לא, אני רוצה להסביר לך. הוא שאל שאלה פשוטה. כשהוא יושב עם עצמו וחוקר, הוא חווה שכל תשובה שהוא מגיע אליה היא תמיד רק יחסית. אז הוא אומר, מה אני מנסה להגיע למוחלט באמצעות שאלות יחסיות? תשובה, אתה צודק. אם אתה בטוח בזה, הגעת למוחלט. אם אתה בטוח במה שאמרת עכשיו, אז אתה במוחלט. כי אז אתה יודע במאה אחוז שאתה לא יודע שום דבר. אתה אומר, לא, אבל אולי השכל שלי כן יביא לי משהו מוחלט. כאילו, השאלה שלך היא בכלל תשובה. אם אתה בטוח באמת שאין אפשרות להגיע לאמת מוחלטת, מה משמעות הדבר? שמבחינתך אמת מוחלטת זה כלום. עכשיו, האם אתה באמת בטוח ב-100% שבאמצעות תהליך שכלי אי אפשר להגיע לתשובה מוחלטת? אמרתי שלא, אני לא בטוח בזה. יפה, אז את זה אתה צריך לבדוק. אני לא בטוח למה שאתה אומר, שזה... תקשיב. אתה אומר שזה גם מחויב שהבנה היא דרך השכל. לא, לא מחויב, לא נכון. דרך מה יש? נכון, אני חושב, אני גם בעד אנרגיות. אני בעד אנרגיות. אז איך אני יכול לשלול בכל הדרכים האלה? לא יודע, יש בעיה רצינית. אתה מדבר לשלול דרך מסוימת. לא, אני לא שואל כלום, אני לא שואל כלום. אני באמת חושב שיש בעיה רצינית, ואולי באמת אנרגיות זה עובד. אתה צריך ללכת למישהו שיכול לתת לך אנרגיות. כבר הייתי ברגע שזה לא עובד, אבל... לא, אז למה אתה מתחיל לבלבל את המוח שאולי זה עובד? לא, כי אני לא יכול לשלול את זה בצורה מוחלטת. נכון, אז מה אתה מציע? נכון, אז מה אתה מציע? אז למה אתה אומר ראיתי שזה לא עובד? אתה רוצה את המחשב שלך את המילים ראיתי שזה לא עובד? נכון, לא הייתי מדויק. לא. הרגשתי שזה לא עובד ועזבתי את הדרך הזאת. איפה, איך הרגשת שזה לא עובד עם אור? אולי אתה צריך להישאר שם עוד שנה. אני לא יכול לדעת. אז מה אתה מציע לעשות? שהרגשתי שמיציתי, כאילו שזה לא... אז מה אתה מציע לעשות? אז מה אתה בעצם מציע? מה אתה מציע? רגע, אנרגיה טובה. בלי האנרגיות היית מגיע לכאן. כלומר, זה הביא אותך חלק. לא, בלי האנרגיות הוא מגיע לכאן קודם. קודם אתה לא היית, אני לא זה שם. אה? לא היית. הייתי. הוא היה. הוא לא ליבד. עוד פעם אתה מדבר בביטחון. מה יש לך? לא נמאס לך, תגיד לי. נו, אוקיי. גם אתה אומר אתה אוקיי, זה גם לא בביטחון. תגיד פעם אחת משהו ותעבוד מאחוריו. תהיה אלוהים, תפסיק להחליף את הדעות שלך כל הזמן. טוב, כן. אוקיי, תמשיך. אז מה אתה מציע לעשות? להמשיך לבדוק, עד שאני אהיה בטוח. אז תמשיך, אז מה השאלה? אין שאלה אחרי. אין שאלה? לא, הבנתי מה שאני צריך להבין. אוקיי. למה? זאת אומרת, הבנתי מה שאני צריך להבין ל... לזמן הזה. איך אתה יודע? אולי אתה צריך להבין עוד משהו? לא, זה היה כאלה. טוב, טוב, תקשיב, מה שהייתי צריך להבין לעכשיו הבנתי. כי הוא יודע מראש שהוא עוד להבין עד הסוף. הוא יודע מראש שהוא עוד להבין עד הסוף. הוא אומר, טוב, תראה, תראה, בשביל עכשיו הבנתי. אוקיי, בוא נחכה 3 דקות. אתה יודע, יש לי שאלה חדשה. הבנת?